שלום לכולם, נעים מאוד להיפגש, כחלקכם אני מכיר טוב יותר, אתם מאוד טוב. אני רוצה לדבר רגע על מניעת הורדת קבצים, בעיקר במודל, כי בסוף זה הפלטפורמה שבה אנחנו עוסקים בעיקר. ואני קצת אתחיל לדבר על למה בכלל אנחנו רוצים למנוע הורדת קבצים, כן? זאת שאלה גדולה. הרבה מהמשתמשים רוצים לשמור על הייחודות, על הייחודיות וזכויות יוצרים של האוניברסיטה המכללה, לפעמים יש מרצים שרוצים לשמור על הזכויות שלהם, ואנחנו רוצים למנוע מארגונים אחרים, מקבוצות אחרות, להשתמש בחומרים ובצגות שלנו, אז אנחנו רוצים בעצם למנוע הורדה של הקבצים. מצד שני, יש סיבות טובות למה לא למנוע, כן? אנחנו רוצים לשתף ידע, אנחנו רוצים להפיץ החומרים שלנו, כמובן, עם קרדיט, עם להגיד מאיפה זה בא, עולם הקוד הפתוח זה דוגמה מאוד טובה של שיתוף של ידע שעובד מאוד טוב, וחוכמת ההמונים, אנחנו רואים אותה למשל בפרויקטים כמו ויקיפדיה או דברים כאלה, ואם אנחנו רוצים לשתף את המידע, זה יכול להיות דבר מאוד נחמד, ולכן לא בטוח שתמיד זה דבר נכון למנוע הורדה, אבל בכל מקרה ההרצאה שלי היום מתמקדת דווקא במניעת הורדת קבצים, אני קצת טכני וקצת אדבר מה אנחנו עושים. קודם כל נדבר על מה סוגי החומרים שאנחנו יכולים לשים במודל, ומה אפשר למנוע, מה אי אפשר למנוע. אז אני אפתח ואומר שאנחנו לעולם לא נוכל למנוע מהבן אדם, להוציא את הסמארטפון שלו מהכיס ולצלם את המסך, וזה כולנו מבינים. אבל במנגנון הפעילויות המשאבים שבקורס, אז יש משאבים שהם לא קבצים, שהם לא סרטים, שהם מבחנים, שהם לומדות, שהם פעילות אינטראקטיבית. אי אפשר להוריד אותם ולשמור אותם במחשב בצורה פשוטה. אפשר לצלם, אפשר לעשות כל מיני דברים, אבל אי אפשר ממש לקחת את זה ולקחת את זה למקום אחר. אבל אנחנו יודעים, ובוודאי כל מי שמשתמש במודל יודע, שבסופו של דבר, אולי לצערנו, חלק גדול מהמרצים והמשתמשים, בעיקר שמים קבצים במודל. זה אחד המשאבים הכי הכי משמעותיים, והקבצים האלה, אם הם יורדים למחשב שלנו, אז אנחנו מחר, היום יצאנו, מחר אנחנו לא יכולים לעקוב לדעת לאן הם מתקדמים, בעיקר אם זה קבצי קבצים פשוטים יותר, בעיקר עם הקבצים פשוטים יותר, כמו קבצי אופיס וכדומה, שתכף נדבר, שאפשר ממש לערוך אותם. אז בואו נצלול רגע לסוגי התכנים. סוג ראשון של תוכן שאנחנו, יש פתרונות של מניעת הורדה, זה סרטים. אנחנו מעלים סרטים ישירות למודל, יש אופציה במאגר סוג קובץ, לעלות קובץ סרט, כשהמשתמש צופה בו, הוא יכול לעשות קליק ימני ולשמור אותו מאוד מאוד בקלות, שום אתגר למשתמש לשמור אותו. אם אנחנו משתמשים בשירות הזרמה, זה הרבה יותר מורכב, לא משנה אם זה יוטיוב או פתרון הזרמה של אופן-אפ, שנקרא וידאו דירקטורי, שאנחנו בעצם מזרימים את הסרט. הפתרונות הזרמה בגדול, מבחינה טכנולוגית מה שהם עושים, לא מעבירים למחשב של המשתמש את הסרט באופן שלם, פשוט כקובץ MP4, אלא שולחים לו איזה מחולק לחתיכות קטנות, והמחשב מנגן את זה ברצף, אבל מבחינת מה שמגיע למשתמש, מגיעים הרבה הרבה חתיכות קטנות של סרט, ויש כלים שמאפשרים להדביק אותם, אבל צריך להיות עם איזשהו ידע טכני, עם יכולות טכניות, כדי לקחת את הכלי הזה ולהדביק את זה ביחד, ולכן סרטים, יש פתרונות של סטרימינג, גם פתרונות חיצוניים, יוטיוב, וימאו, גם פתרון של אופן-אפ, קלטורה, דיברנו על זה, פתרון של אופן-אפ יודע גם למשוך הקלטות אוטומטית מזום, לשבץ אותם בקורס, יודע גם לתמלל, ככה זה מזכיר לי קצת דברים שעלו בסרטות הקודמות, יש API של תמלול של גוגל, אני בטוח שהוא פחות טוב מה-API'ים שהוצגו קודם, אבל הוא API מאוד מאוד מעניין, וגם תומך בהמון המון שפות, אנחנו יודעים גם לתמלל את הסרט, ואז ממילא להוסיף כתוביות באופן אוטומטי, אז סרטים אנחנו יודעים להגן עליהם. אם יש סרט שמועלה למערכת, עוד פעם, זה לא הרמטי. אני אקח את הכלי שמקליט מסך, אני אוכל להקליט את הסרט שרץ לי למסך, אבל זה דורש התמקצעות, כלים מקצועיים והבנה וווב כדי להוריד. אז לסרטים יש לנו פתרון, בעזרת פתרונות סטרימינג, או פתרונות סטרימינג שהם מוצרי מדף, או פתרונות סטרימינג אחרים. לעומת זאת, בקבצי אופיס, אנחנו יודעים שסופו של דבר, מרבית התוכן שהסגל, שהמרצים שלנו, או שהמדריכים שלנו מעלים, זה קבצי אופיס. כשמעלים קובץ אופיס למודל, מצד אחד זה מאוד נוח. אני יכול, אם אני רוצה להתקן אותו, לא משנה איפה אני נמצא בעולם, אני הולך למודל, מוריד את הקובץ אופיס למחשב שלי, לא משנה אם החלפתי מחשב, אני נמצא במחשב של חבר או משהו כזה, עושה שתי תיקונים, ומעלה אותו מחדש, וזה מעודכן. אם יש הנפשות בתוך פאורפוינט, הכל יעבוד, הכל יהיה נפלא, בתנאי של המשתמש שצופה בזה, יש פאורפוינט, זה די סטנדרטי, אז הדברים יעבדו.
אבל מאידך, המשתמשים לוקחים את הקובץ וורד שלי, לוקחים את הקובץ פאורפוינט שלי, יכולים להוריד אותם ולשנות אותם, יכולים לקחת את המצגת שלי, להתבסס עליה, ולבנות הרצאה חדשה לגמרי, ולא להשתמש בדיוק, אבל לעשות דברים מהתכנים שאולי אני לא רוצה שנעשה. מה הפתרון של הרוב ממליצים למשתמשים במודל? אומרים, טוב, בואו תעלו PDF, בואו תעלו PDF, PDF הוא סגור, כל כלי אופיס יודעים לבוא ולהמיר ל-PDF, ואז תיקחו את ה-PDF שיצרתם מפאורפוינט, מוורד, מאקסל, whatever, תעלו את ה-PDF למודל, הוא מוצג לדפדפן, הוא לא צריך שום כלי שמותקן על המחשב או על הטאבלט כדי לצפות בו, ואפשר להשתמש ב-PDF. גם PDF אבל, אז אפשר לייצר אותם בקלות, עוד פעם זה סוג של read-only כזה, אני אומר סוג, כי בסוף שה-PDF חי, יש כלים שאפשרים לערוך, יש כל מיני כלים וכו', אבל עדיין זה לא וורד, זה לא פאורפוינט, זה לא אופיס. אם אנחנו רוצים לעדכן את הגרסה, אנחנו צריכים להחזיק אצלנו את המקור באופיס, כדי לעדכן אותו, ואז אנחנו יכולים לבוא ולהוציא עדכון חדש, לשמור, כן אפשר להוריד פאורפוינט, אנחנו שמים פאורפוינט בתוך מודל, הוא בסוף נפתח כפאורפוינט, יורד למחשב כפאורפוינט, שעשתה בקליק ימני, אפשר לשמור אותו, לשנות אותו הרבה הרבה יותר מורכב, כי זה לא כלי של אופיס. הפתרון שאני רוצה להציג עכשיו, זה תוסף חדש למודל, שבעצם אנחנו קוראים לו Secure PDF. המטרה היא כזאת שהמרצה, המדריך, מעלה קובץ PDF, המשתמשים לא יורד להם למחשב שלהם ה-PDF, אלא יורד להם תמונה של דף אחרי דף של ה-PDF, לא משנה אם ה-PDF הזה נוצר בוורד, או בפאורפוינט, זה הדוגמאות הקלאסיות, הם רואים בסוף דף אחרי דף, אנחנו מרוויחים פה כמה דברים, אחד, אי אפשר להוריד את ה-PDF, לעולם לא ירד כל קובץ ה-PDF, זה רק תמונות, את התמונות אנחנו עושים קצת הקשחות, שיהיה קשה להוריד אותן, זה לא בלתי אפשרי, אבל קליק ימני לא עובד, ולא רואים את זה בנטוורק, יש כמה פיצ'רים שעושים את זה קצת קשה מבחינת ההורדה, יש לנו יתרון נחמד מאוד של מעקב אחרי צפייה ברמת העמוד. לרוב כשאנחנו באים במודל ומגישים עכשיו מצגת של 10 עמודים, ורוצים לדעת אם המשתמשים צפו בו או לא צפו, אנחנו יודעים כמעקב השלמה, הוריד את הקובץ או לא הוריד את הקובץ. אנחנו לא יודעים שהוא ראה את שקף 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. פה אנחנו כן, כי אנחנו הופכים לו כל עמוד למשהו בפני עצמו, אז אנחנו יודעים לעשות מעקב ממש ממש ברמת העמוד. כמו שאמרתי, את התמונה קשה להוריד, ויש לנו גם בדרך, ואני גם אדגים לכם את זה, תמיכה בפאורפוינט, זאת אומרת, שבעצם המרצה מעלה לרכיב הזה פאורפוינט, אחרי זה יכול גם להתקן את הפאורפוינט הזה, אבל חוויית המשתמש, שהוא בסוף רואה את זה כתמונה אחרי תמונה, כפי שאני תכף אציג, השימוש בפאורפוינט מבוסס על הקונברטר המובנה בתוך מודל, שיודע להמיר בשביל שאתם משתמשים בו, למשל בבדיקת מטלות, בהרבה מקרים משתמשים בו. איך זה נראה? אז תראו, אני במקום להראות, טוב, אני אראה לכם את זה בלייב, אני שנייה אעשה סטופ לשאר, וישתף לכם את הדפדפן שלי, כדי שתראו את זה באמת בלייב, על ה... רק שנייה. הכי טוב לראות דברים אמיתיים. כן. אז מה שאתם רואים פה זה בעצם קורס במודל, עיצוב הכי הכי בסיסי ופשוט, ויש פה רכיב שנקרא Secure PDF, אם רוצים לייצר רכיב חדש, עושים הוספת עריכת משאבים ושמים רכיב. אני שמתי שתי דוגמאות פה, תכף אני אדגים אותם, אחד זה המצגת יום עיון, אז יש פה רכיב מסוג Secure PDF של מצגת של יום עיון, מה שחווים כשנכנסים אליו זה העמוד הראשון של המצגת. רוצים לראות את העמוד הבא, זאת המצגת שלי, השתמשתי בה, אנחנו מדפדפים ועוברים לעמוד הבא, וכך אנחנו מדפדפים ורואים את כל המצגת אחד אחרי השני. אם אני עכשיו המרצה ואני רוצה לערוך את המשאב הזה, או לייצר חדש, זה אותם כפתורים, אני לוחץ פה על עריכה בצורה רגילה, ומה שאתם רואים פה, מה שהוא עלה זה PDF, זאת אומרת, המרצה, כשהוא מייצר את המשאב הזה, הוא מעלה PDF, וכשזה מוצג, זה מוצג כתמונות, ואם אני אראה לכם עוד פעם, כשנכנסים למשאב הזה של המצגת יום עיון, אתם לא רואים, אבל אני עושה קליק ימני ולא קורה כלום, כי אי אפשר לשמור אותו, אז זה דוגמה של PDF, אני אראה לכם באותה מידה דוגמה של PowerPoint, אז קראתי לו PPT, זה התוכן מאוד דומה בסך הכל, אנחנו יכולים לדפדף בין השקפים, אבל אם אני אעשה פה עריכה, שזה גם שקול ליצירת חדש, אתם רואים שמה שמצורף פה זה קובץ PowerPoint.
ובעצם המרצה הוא מתנהל מול איזשהו קובץ פאורפוינט, וחוויית המשתמש, הם רואים שקף שקף, ואלף, הם לא יכולים להוריד את זה, ובית יש לנו מעקב ברמת שקף. אני אחזור לשיתוף של המצגת כדי שדבר על כמה נושאים אחרונים, ואחר כך נעבור לשאלות. אז בעצם מה שהראיתי לכם, הייתי אמיץ והראיתי לכם דברים אמיתיים, פה יש תצלומי מסך בשביל התקלות, אז גם החוויה של הלומד, הוא רואה פה ויש לו, גם התצוגה עוד פעם היא יכולה להיות יותר נחמדה ויותר טובה, אבל רואים איזה עמוד אנחנו נמצאים ורואים כמה עמודים יש בשקף ואפשר לדלג ביניהם. זה בגדול הכלי, אני מסכם. אפשר להגן באופן יחסי טוב, כמו שאמרתי, על הורדת סרטים בהזרמת וידאו, לא משנה אם זה וימאו, יוטיוב, וידאו דירקטורי של אופן-אפ. אפשר להגן על קבצי אופיס. יש שאלות? שנייה, אז בואו נראה מה השאלות. כן. כן, אז באמת סטודנט שצופה במצגת, הוא לא מוריד את הקובץ, הוא רואה תמונה בדפדפן. טוב, הנגישות זאת שאלה מצוינת, כרגע אין לזה פתרון, קצת מורכב לטפל בזה כי לוקחים את הקובץ as is, אבל כן, אפשר לעשות גם לגבי נגישות משהו. אז אני אמשיך בסיכום, ואם אתם רוצים לשאול שאלות, אתם מוזמנים להמשיך לשאול דרך הצ'אט, ואני מאוד אשתדל גם להיות קשוב לצ'אט. דבר ראשון, אפשר להגיע לקבצי אופיס, אם אמרה ל-PDF, ואפשר לפרק את ה-PDF לתמונות, כך שה-PDF לא יורד למשתמש על ידי התוסף שעכשיו הדגמתי. כמו שהראיתי, התוסף גם מתוכנן לתמוך בקבצי פאורפוינט, יש כבר תמיכה ראשונית שזה עובדת, משתמשת בקונברטר של מודל המובנה, שהוא בעצם משתמש באחד מכמה כלים שיודעים לקונברט וידאו, או בכלי אונליין או בכלי על השרת. אפשר להוריד, זה זמין וחופשי, אז קודם כל, כמו שאתם רואים פה בתמונה למטה, זה waiting for approval באתר moodle.org, והקישור העליון במצגת שהיא תהיה זמינה למי שירצה, אני אעביר אותה לאלי ואנשי מיטל, זה יהיה זמין בקישור העליון ברגע שמודל יאשרו את זה, מניסיוני זה יכול לקחת כמה שבועות עדיין, בכל מקרה זה זמין בגיטאפ שלי, וזה הקישור התחתון, ואפשר להוריד את זה משם, וזה זמין ופועל, זה דבר ראשון. התוסף קוראים לו Secure PDF, זה גם כתוב פה בקישורים, וגם כתוב פה בתמונה, וכולם יכולים לראות. זהו, תודה רבה לכם על ההקשבה, ואם יש שאלות שרוצים לדבר או לכתוב, אתם מוזמנים לפנות, אתם רוצים לפנות אליי, אני אכתוב אליי בצ'אט. כן, אנחנו נתחלק שוב לחדרים, ואתם תוכלו לשאול שם גם כן את כל השאלות. ידידיה, תודה רבה.